מים. אני לא יודע מה הם רוצים ממני, אבל הם חושבים שתעשי. תסדר את הרב. עשה לי כבוד. עשה לי כבוד. כוח עליי. עליי. עשה לי כבוד. עשה לי כבוד. תחזיקו לי יד. וואלה, אתה אני עכשיו הגעתי לסל הזה. אני לא פתוח. יאללה, גיסניות, איך נענו? הלו, גרעינים. אוקיי. Web hands. Let's go. היידה חברים אלינו
כנפי, דוד צחלב, רמה גבוה, כנפי של הדבס. רק שלו. בבקשה, תן להם להריח, תן להם להריח. ריח. איזה שון, מה בשון? מה זה פיצה? תן לו לקראת, לקראת! The best chocolate in the world is here. I'm here.
How are you? How are you? How are you? I'm from Cyprus. תבוא ביום חמישי למשל שישי. אני כל פעם ששאל אותך לבוא שבת.
Holstein.